מצא במוצאי שבת את המכונית שלו מרוסקת עם פתק שנכתב לא עלינו עד שראה את התאונה. הגמורה שלנו אומר, תראו ראובין דף חוף, מחיץ העשוי בשבת. בספר עלינו לשבח, הרב זיברשטיין מפלפל שם, באחד שמגיע לאוטו שלו במוצאי שבת, הכנה אותו לא ליד הבית, הוא רואה את האוטו מרוסק לגמרי, הוא מבין שקרתה פה תאונה. ולפני שהוא חושב מה הוא עושה, הוא רואה שם איזה פתק, על הפתק שנכתב בשבס אשם מרחם, כתוב שם, אני עברתי פה וראיתי את מי שעשה את התאונה, רדפתי אחריו, העתקתי את המספר של הרכב, והנה המספר פלאפון שלי, אני אשמח לבוא ולתת עדות. ענאום אמייסע שבס? הוא כתב את הפתק בשבס. אומר הרב דילברשטיין, ענאום אמייסע שבס זה לא הבעיה פה. כי מה שהוא יבוא אחרי זה להעיד עדות, הוא לא נהנה מהמעייסע שבס שלו. כי העדות היא לא צריכה להיות בשבת, והיא לא תהיה בשבת. אז אין לו פעניה ממעי סי שבס, אבל מה, יש פה חילול השם. כי הפתק שנכתב, שהוא מודיע לו שהוא העד, הפתק הזה נכתב בשבת. עוד, שאל, עוד, עוד ספק יש פה בעניין, אומר הרב זילברשטיין, זה שעשה את התאונה, הרי יש כלל שקום לבדרה במיני, שאחד שעשה איסור חמור ואיסור פחות חמור, אז הוא נפטר מהאיסור הפחות חמור. הוא עשה את התאונה בזמן שהוא נהג ברכב בשבת, לשמר החם. בזמן שהוא נהג באוטו, אז קרתה התאונה, הנזק הממוני, אז באמת הוא צריך להיפטר מזה ביחס לחילול שבס שהוא עשה. ועוד ספק, האם אותו עד, הוא עד פוסול, הוא בעצמו מחל על שבס. עד אחד על חילול שבס, עוד עניין. וכך מפלפל בזה הרב זילברשטיין ונשאר בצורך חיון. כמה נידון, כמה ספק וכמה אפשר לפלפל בכזה דבר קטן, פתק קטן.